אהלן חברים, כאן שלומי מג'לברק ישראל, והיום אני רוצה להמציא לכם על אפליקציה שנקראת ג'סמין. האפליקציה הזו זה אפליקציה בעצם שהיא תחליף לאפליקציית יוטיוב המובנית שהייתה במערכת ההפעלה iOS 5. כפי שחלקכם אולי יודעים, אפל החליטה להסיר את אפליקציית יוטיוב המובנית במערכת ההפעלה שלה החל מגרסה iOS 6, מה שאומר שמי שיקבל את המכשיר שלו בגרסה הזאת כבר לא תהיה לו את אפליקציית היוטיוב באופן מובנה, והוא יצטרך להוריד מהאפסטור אפליקציה שנראית לו. כמובן שיש את האפליקציה הרשמית של גוגל, רק שהיא עדיין לא תומכת באופן מלא באייפון 5, כלומר עדיין יהיה לכם קצוות בחלק העליון והתחתון, יהיה לכם בעצם קצת פס שחור כזה שאולי קצת מעצבן. ספציפית אפליקציה הזאת שאני ממליץ עליה כרגע מותאמת לאייפון 5, מה שאומר שהיא באמת תעבוד בצורה מלאה על המכשיר. אוקיי, אז כרגע אני נכנס לאפליקציה. כמו שאתם רואים, זה המסך הראשי של האפליקציה. יש פה כמה אפשרויות שממש יופיעו לנו כבר עם כניסה לאפליקציה, שזה בעצם אפשרות חיפוש, אפשרות בעצם ברוז, בעצם ככה לדפדף בכל הסרטונים, לפי כמובן לפי סרטונים שמדורגים הכי גבוה, הכי חדשים, כאלה שאהבנו יותר וכן הלאה. אוקיי, יש לנו אפשרות כמובן בתפריט הראשי עדיין להיכנס לפייבוריטים, לסרטונים המועדפים שלנו, ליצור פלייליסט מותאם אישית, וכמובן כל הסרטונים שנרשמנו אליהם, כל הערוצים והסרטונים שנרשמנו אליהם לקבל עדכונים. והאחרון חביב זה בעצם הסרטונים האחרונים שצפינו בהם, שנכנסנו באמת לראות. ככה נראה בעצם ממשק צפייה בתוך סרטון. כרגע אני נמצא בעצם בסרטון מסוים, יש לי פה אפשרות פליי וידאו, בעצם לנגן את הוידאו, מראה לי סרטונים קשורים של מי הערוץ, תגובות, להוסיף לפייבוריטים, להוסיף לרשימת האשמה, וכמובן תוספת נחמדה מאוד, זה בעצם אפשרות השיתוף במייל, בהודעה, ולהעתיק בעצם את הסרטון ולהדביק אותו איפה שאני רוצה. בחלק התחתון אני כמובן אקבל את כל המידע על אותו סרטון. אני רוצה להפעיל, אני פשוט לוחץ על הסרטון עצמו. כמו שאתם רואים, אין פעינה יותר מדי ארוכה, תלוי כמובן בווייפה שאתם מחוברים אליו, אבל זה עובד מאוד מהר. אם אני אחזור כרגע לעמוד הראשי של האפליקציה, בצד שמאל למעלה יש לי בעצם את ההגדרות של האפליקציה. יש פה מספר הגדרות לשימוש, אחד מהם זה בעצם הממשק עצמו. אני יכול לשחק עם הבהירות של האפליקציה, אני יכול להחליף לתבנית יום, שהיא בעצם בהירה יותר, זה לשימוש יומיומי. התבנית שהייתי בקודם היא תבנית שמתאימה יותר ללילה בגלל הצבעים הקיים שלה. לשחק עם גודל הטקסט ועוד הרבה אפשרויות, כמובן אפשרויות השיתוף שלנו וכן הלאה. האפליקציה כמובן אתם מתחברים עם חשבון הגוגל שלכם ישירות לאפליקציה, ויש לכם כמובן אפשרות להגיב עם החשבון עצמו בסרטונים, ובאמת לקבל פה הודעות דרך חשבון היוטיוב, כל הדברים שאתם עושים בעצם ביוטיוב במחשב שלכם. בסך הכל האפליקציה הספציפית הזאת, הגרסה הספציפית הזאת לא עולה כסף, ואפשר להוריד אותה מהאפסטור בחינם. יש גרסה שהיא בעצם גרסת הפרו, והיא עולה $99. כרגע אני לא רואה איזושהי סיבה מיוחדת לשדרג לגרסה המקצועית יותר של האפליקציה, ואני מניח שגם בהמשך, במידה והמכשיר יהיה פרוץ, אז אנחנו כבר נוכל לראות את הגרסה הזאת משוחררת לאינסטולוס. זהו חברים, זו הייתה האפליקציה, אני מאוד ממליץ עליה, במיוחד למי שמשתמש באייפון 5 ומחפש אפליקציה או תחליף אפליקציה, בעצם קליינט איכותי כמה שיותר בעצם לשימוש ביוטיוב במכשיר שלו. להתראות עד הפעם הבאה, ביי ביי.